לפני שמחליטים מי ישב על הכיסא, דואגים מה יהיה על השולחן. לפני הכל, דואגים לביטחון תזונתי. עוני הוא לא גזירת גורל, עוני הוא תוצר של החלטות פוליטיות. ולפני שיש לנו דור שישי ושביעי של עוני כאן, ממשלת ישראל תקבלי אחריות להיאבק בעוני. תקטיני את מספר העניים במדינת ישראל. פורום עמותות המזון קורא לדאוג לרעבים ולהבטיח, לפני הכל, ביטחון תזונתי. בואו לתת יד למאבק. חפשו לפני הכל ביטחון תזונתי.